Sawatra. סחריפה. וכאן מתפתחת מאומה ושחקני בני יהודה מתנפלים עכשיו על רובן ראיו. מיותר לחלוטין, פשוט מיותר. יש מה כניסה חריפה מאוד, אני יודע שמה. אתה יודע מה, אני לא יודע אם זה לא... וזה כרטיס אדום. כן, זה כרטיס אדום. כרטיס אדום. זה כרטיס אדום. שי שטרית שולף כרטיס אדום. אני הולך איתו. לראיו הוא שולף צהוב. וגם לגל כהן הוא שולף צהוב. והאדום... אנחנו ראינו את הצהוב נשלף לכיוונו של... לא, האדום נשלף לראיו. שמע, זה כניסה שיכולה... כן, ראיו לקבל את האדום. בכניסה כזאת הוא יכול לשבור רגל, אתה יודע מה? כן, אני מסכים, זה כרטיס אדום. אני אומר לך, זה כניסה קשה, שכניסה יכולה לשבור לשחקן רגל. אני לא יודע באיזה מצב הוא נמצא עכשיו, אבל זה פשוט נורא. הכניסות האלה... שימו לב. וואו, שחקן כזה צריך לשבת בחוץ, גמור. עד סיום העונה. אוי אוי אוי, איזה כניסה. זה מחריד. איזה שבר יש לו שם. זה מחריד. נורא, נורא. רובן ראיו עשה עכשיו פעולה נוראית, פעולה שמצריכה הרחקה לתקופה ארוכה, עם שתי רגליים באוויר. ואני מסכים עם שחקני בני יהודה שקפצו שם על ראיו, זה אכן כרטיס אדום וזה מכוער.